העבודה בפועל זה, כמו שאמרנו, רומי זהירתא זה שמירת עיניים, בפשטות זה מלחמה בתאוות של העולם הזה, ורומי רפתא זה העבודה שהיא עבודה יותר קשה, לא להקפיד. מה? איזה כלים להקפיד? בואי תעשה ניסיון, לא להקפיד על מישהו שירגיז אותך. תעשה ניסיון, תיכנס למלחמה בתוך זה. אבל יש בזה חיצוניות בפנימיות. החיצוניות זה לא להרביץ לו. זה החיצוניות. הפנימיות זה לא להקפיד בלב. בוא נעשה, זה אני יכול להפתיע לך, שלא להקפיד בלב על מי שזרק את החץ בצורה מדויקת, כן? אם הוא סתם פספס או זה היה בכתף, בבגד, זה לא... אבל מישהו שפגע בחץ בדיוק, עכשיו שימו לב, יש בחינה שזה כבר עבודה שלא לא יורים בו, לא מרביצים לו, לא מקלילים אותו, זה כבר עבודה. אבל תנסה לנקות את הלב מהקפדה, תראה שזה הרבה יותר קשה בתאוות. איזה כלים הרבה שלי? מה לעשות? טוב, הרבה אומר נכון, איך לפועל זה? אמרנו את זה קודם. העבודה הלכה למעשה זה, לזהות את זה, לזהות שיש בתוכנו את ההקפדות האלה, את אותה עבוד, הקפדות וכן הלאה, אני כדאי כך, לזהות את זה, ואחרי שמזהים את זה, לקחת את זה למחאה, לתפילה, להתמודדות עם הדבר הזה. עכשיו, צריך לדעת כלל מאוד חשוב. מה מאוד חשוב? באמת, האדם לא יכול לעקור מתוכו הקפדה. האדם לא יכול לעקור מתוכו תאווה. זה לא... זה יותר חזק מאיתנו. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לזהות את זה שזה קיים מתוכנו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא שהוא יעזור לנו. זה העבודה בעיקר. לזהות ולהתפלל על הדבר הזה. הרב, סתם לדוגמה, לפעמים בן אדם יכול להרגיז אותך ולעצבן אותך, אז באותו רגע שהוא מעצבן אותך, אין מה לעשות, הוא מגע לך באמת באיזה נקודה הרגישה, זה לא בידיים שלך גם אם הוא מתעצבן או לא, אם כתוב לך להתעצבן באיזה רגע מסוים, אתה תתעצבן בו. מה שמודדים אחרי זה, כמה זמן לוקח לך להירגע מהקפדה. תראה, הכל זה מדרגות. כי בן אדם, סתם לדוגמה, עשו לו איזה משהו רע, אז הוא כועס כזה באותו רגע, ויש כאלה שנשארים עם זה לשנים, לא מוכנים להרפות, כאילו רוצים ללכת עד הגיהנום, ללכת עם הבן אדם לתבוע אותו. ויש אנשים שאומרים לעצמם, טוב, באותו רגע הוא מתעצבן, אחרי הוא נרגע, ברגע שהצדיק עצמו נרגע, הוא תמיד, סוגע כבר באותו רגע. זה מדרגות, זה מדרגות, אתה מבין? ככל שהצדיקים יותר עובדו על עצמם, זה בכלל לא היה אפילו כחוט השערה של הקפדה לא הייתה. זה מדרגה מאוד גבוהה. כי ברגע שהיה לו את הביזיון, באותו רגע הוא כבר ראה את הריחות של גן עדן. אתם זוכרים פעם סיפרנו, סיפר לי את זה, לפני שנים, האדמו"ר מפוריסוב, היה בירושלים, צדיק גדול שקראו לו רב אברום אהרונוביץ'. אז הוא היה ידיד מאוד טוב שלו, האדמו"ר היה ידיד מאוד טוב שלו. הוא סיפר, כמה פעמים הוא סיפר קצת סיפורים עליו. אז פעם אחת הוא סיפר לי, שהוא היה השפיזו אותו בבית חולים, היה שם בן אדם קצת לא נורמלי, שלרגע אחד יצאו מלשמור עליו, כי היו יצאו חסידים של הרב אברום. יצאו רגע חצה, אז הבן אדם הזה לקח כיסא, עמיד אותו, נעמד מעל המיטה של הרב אברום והשתין עליו. אז התלמידים שלו ראו את זה, הם הגיעו, ראו את הדבר הזה, הם הזדעזעו. אבל הם יותר לא הבינו, הפנים של רב אברום היו מאירים, אור שבעת הימים. אז שאלו אותו, רב אברום, מה השמחה הזאת? אז אמר, כך אמר להם, ריחות של גן עדן. זה מדרגה הזאת לגרת את שיא הביזיון, בתוך הביזיון להרגיש כבר את הגן עדן. אבל זה, כמובן, זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. יש, כן, מיד. יש, אנחנו נמצאים בקוננות ספיגה. איכשהו לספוג את מה שעובר עלינו ממילא. אבל היו צדיקים שהם היו מכניסים את עצמם ממש לתוך ביזיונות. אני מכיר אחד שיש לו תאווה לביזיונות, והוא לא מצליח לצאת מזה. סיפר לי מישהו מבני ברק, לי הוא סיפר את זה כבר לפני המון, למעלה מ-20 שנה. זה היה בערך, סיפור שבערך לפני 50 שנה. הרב היה מגיע לבית מדרש של איזה אדמו"ר, הוא אף פעם לא רצה להגיד לי מי זה האדמו"ר הזה, והוא מתפלל איתו שחרית. אחרי שחרית, אש היו את הקדיש שלנו נשבח, הרב מתיישב, שם את היד ונרדם. עם תלית ותפילין.
טוב, אנשים חסר, אנשים זה. ככה באו והם יראו אותו. היו מיירים אותו והיה מתעורר, והוא היה ישר כוח, תודה שהצלתם אותי, שאני לא ישן בתפילין וזה. 5 דקות, עוד פעם הוא לרדב. עכשיו כל יום הוא עושה את זה. אחרי זה, 4-5 ימים הוא סיפר לי את זה, האדמו"ר אמר, מה זה שיגעון הזה? מיירים אותך ואתה נרדם, מיירים אותך ואתה נרדם. עד שהאדמו"ר כבר לא אכל את זה, ועמד והתחיל לבזות אותו. אתה משוגע, אתה עובר על ההלכה, אתה זה וזה וזה וזה. רק ככה זה הועיל. זה לפני 50 שנה, אתה מבין? זה איזה תאווה לביזיונו. אבל זה, זה כמובן שזה מדרגה מאוד גבוהה, היכולת. לנו אסור לבקש כאלה דברים, כי אם אדם יבקש ניסיונות של ביזיונות... להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.